גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון, ואל תשאלו. אריה כאן איתי בחדר, יושבת כאן לידי על הספה הברודה. אריה, רוצה לעשות שלום עם היד? שלום! כן, אז הילדים שלי איתי היום בבית, מבול בחוץ, זה לא הסיבה שהם לא הלכו לגן. But we'll get into that another time. בגיזור, אני חושבת שהולך להיות לי מאוד מאוד מעניין ומאתגר לצלם. ילדי סלט. מה? מקנינות. Wanna sit here, you have to sit on the pink chair. And be very, very quiet, okay? And you can see what mommy's doing, but you need to be very, very quiet, okay? Okay, mommy. Okay. כן, אז זה הולך להיות קצת מאתגר, אבל היום רציתי בעצם לנסות יחד איתכם את המותג החדש, Organic Hemp Line, חדש בישראל, חשוב להגיד. זה מותג ישראלי שמיוצר באמת כחול לבן ומפותח כאן בישראל, אבל כבר לא מעט זמן זה משווק ונמכר במלא נקודות מחירה בעולם, כולל הרשת דאגלס, אם אתם מכירים, שיש את זה באירופה, וזה הולך להימחר בלעדית בסופר פארם, והסרטון הזה נעשה בשיתוף פעולה עם סופר פארם, אז חשבתי שהיום אנחנו ננסה את המוצרים האלה ביחד. לפני שנתחיל, אני רוצה רק לספר לכם מה זה בעצם המפ, ולמה זה כל כך טוב לאור שלנו, ולמה זה באמת טרנד בעולם. מה? את רוצה ללכת לליה? אז לכי, לכי לליה, לכי. לכי לליה. And shut the door behind you, okay? Bye! קיצור, אני רוצה לספר לכם על המפ והמפ סיד אויל, בעצם השמן שמופק מהגרעין הזה, שיש על זה לא מעט דיבור, וחשבתי שרגע אני אדבר באמת על מה הסגולות של הדבר הזה, ומה בעצם היתרונות לאור. קודם כל בואו נתחיל מזה שהמפ, הליין הזה הוא אורגני, כמו שאומר בשם, אורגניק, יש לו את האקוסרט, התקן האירופאי. המפ זה בעצם שונה מ-CBD, CBD זה החומר שנלקח מצמח הקנאביס, כאן מדובר באמת מגרעין של הפרחים של ההמפ, אז זה משהו קצת שונה, ובעצם הם עושים cold pressing לגרעין, הם בעצם מועכים את הגרעין והם מפיקים מזה את השמן. קודם כל אני רוצה להגיד לכם שלמרות שזה שמן הוא לא סותם נקבוביות, ולהפך, הוא ממש עוזר בלאזן את הפרשת השומנים בעור, לכן יש הרבה מוצרי אקנה שיש בהם את ההמפ אויל, את השמן המפ, בגלל שהשמן המפ בעצם נותן המון המון לחות והזנה לעור, אז העור מתחיל להפריש פחות ופחות שומנים, ואנחנו יודעים שזה טוב לטיפול באקנה, וכמובן בגלל שהוא נותן את הלחות והזנה לעור, אז זה גם מעולה לאנטי אייג'ינג, עוזר בכמטוטים קטנים, עוזר למנוע קמטים קצת יותר רציניים. בעצם הדבר העיקרי שיש בתוך השמן המפ זה אומגה 3 ואומגה 6, הם fatty acids, חומצות שומניות נראה לי אומרים, אבל שזה לא יפחיד אתכם, כי זה משהו שלגמרי לגמרי מתאים גם לאור שמנוני, ההפך הוא מהמם לאור שמנוני. זה משהו שאני חושבת די יכול להתאים לכל סוגי האור, במיוחד בנות שיש להם אור קצת יותר רגיש, כי הוא גם אנטי דלקתי, כל מיני מחלות אור למיניהם, אז אור שהוא סופר רגיש או סופר מגורה הוא מהמם, שוב כי הוא אנטי דלקתי והוא מאוד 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 מרגיע. אז יש בו המון המון סגולות והמון יתרונות והמון דברים מהממים. אז נתחיל קודם כל עם הסרום לפנים, יש בו כמובן hemp seed oil and emulium mellifera, אני מקווה שאני אומרת את זה נכון, זה בעצם החומר הפעיל שכאן שנותן את ההזנה לאור. וואו, איזה אריזות מהממות. וואי, זה ממש יפה. כמובן שבכל המוצרים האלה אין SLS'ים, אין פרבנים, מה שהייתם מצפים בעצם מליין אורגני. נו, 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 נו. איך אני שונאת את זה שפעם ראשונה שמוציאים משהו, הנה, תמיד לוקח לזה מלא זמן. יש איזה ריח של... קצת של עצות ים כאלה? מה מעניין? I got a boo-boo and I made it here. What, you got a boo-boo? Yeah. How did you get it? Oh, do you know what could make you feel better? Do you want to feel better? Yeah. You want to put cream on mommy's face? Yeah. Yeah? I want. You want to put cream on mommy's face? Yeah. Okay. Yeah, that's a serum, yeah? Hold on, hold on. Wait. Aria, you want to sit on my lap? Yeah. Yeah, okay. You sit on my lap. I want to sit next to you. מה את מביאה? את זה? אוקיי, מעולה. אני רוצה לעשות לך
את רוצה לעשות לי? אוקיי, את רוצה לעשות לי טיפול פנים? אז זה סרום, בעיקרון את זה כבר שמתי, אבל טוב, נו. שימי ידיים ככה. גם את רוצה לשים לי משהו? אוקיי, שימי על כל הפנים, גם בצד הזה. וואי, איזה כיף לי, וואו, וואי, זה כזה כיף. איך האור שלי נראה עכשיו? מהמם. מהמם? רגע, רגע, אחרי סרום, מה בא אחרי סרום, בנות? סרום לעיניים. ריח של ארטיק? תעשי ככה על כל מה שנשאר. זה ריח של ארטיק. רגע, בוא נרגיש. גם זה ריח של ארטיק וגם זה... רגע, אולי תיתנו לי שנייה להגיד משהו למצלמה. המרקם מאוד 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 קליל ונעים. מה קורה פה? רגע, לא, זה הפתעה בשבילך, את לא אמורה לראות את זה עדיין. זה בסוף הסרטון אני אביא לך הפתעה, טוב? אז מה שמים אחרי סרום? קרם פנים. קרם פנים! זה הקרם ליום, שבוא נראה את המרכיבים. יש בו חומצה הילורונית. מה זה חומצה הילורונית? חומצה הילורונית זה משהו שעושה את הפנים נעימות ויפות. יש בזה גם... חמאת שעה. חמאת שעה! יש בזה גם שמן זית. תראו זה יופי. אז אני אפתח, אני אפתח. אפשר שעה. כן, אבל אריה, עזבי לי את הטלפון בבקשה. אז זה לא ירוק, ההמפ סיד אויל, השמן המפ הוא לפעמים קצת ירקרק, אז לכן חשבתי שזה יהיה יותר ירוק, אבל זה לא. זה לבן. יאללה. זה לבן. כן. איך זה מרגיש? קשה או נעים? נעים. וגם קר. וגם קר. אוקיי, שימי. כאן. אני אוהב את זה. איפה צריך? ביי. מדהים! אני לא מבלכה בשער, ממי. שמתי בשער? האמת שזה הרבה ממש נעים. ואם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות לייק! טוב, ביי ביי! וואי, ליה, ליה, מיקרופון! יו, תיזהרי! ביי! אוקיי, אז... ידעתי שזה היה קל מדי. אבל יש גם קרם עיניים, וגם קרם לילה, ויש גם קרם גוף. יש לך משהו על הגב, יש לך משהו על הגב. אוסה. האמת שהאור שלי נראה מהמם אחרי הטיפול פנים שהבנות שלי נתנו לי. כמו שאמרתי, המותג הזה סוף סוף בארץ, ועכשיו הוא בלעדית בסופר פארם, אז כנסו לסופר פארם לבדוק אותו אם זה משהו שמעניין אתכם. עכשיו הגיע הרגע לשאוט-אוט. אז השאוט-אוט שלי היום הולך לסופיה, שהשאירה לי את התגובה בסרטון של Behind the Backsheez מאחד הוולוגים שלי ביפן. אז אולי אני רק אספר לך שמבחינת הטאצ'אפ רק כזה הוספתי טיפונת מייקאפ, קצת פודרה, חיזקתי קצת את הסומק ואת הברונזר, והוספתי ריסים. זהו! אוהבת אותך מאוד ומעריכה מאוד את התגובה, ואם גם אתם רוצים לקבל שאוט-אוט באחד הסרטונים שלי, אל תשכחו תמיד להשאיר לי תגובות בסרטונים ובאינסטגרם, ואולי תהיו הבאים בתור. אוהבת אתכם. ביי!